המלוס הרשע רוצה לאבד ולהרוג את כל עם ישראל כולו. אסתר המלכה נשלחת מהשמיים על מנת להושיע את עם ישראל בכל כוחה. יש לה חוצפה של עזות, עזות כלפי שונאיה, כך אומרים לי. נשלחת משמיים על מנת להגן על עם ישראל כולו. מלכות הרשע, מלכות אדום. הנה מלכות שכבר קיימת סביבכם מספר שנים. עליכם להבין, עם ישראל אינכם כרגע במידה דין מאוד קשה מן השמיים. נכון שרוצים להנפיק דיני מעליכם, אך לפי שמיה זה לא נראה כך. ישנו כאוס גדול מאוד בשמיים. רכבת הגאולה הנה רכבת שכבר יצאה לדרכה. בקרוב מאוד ישמע כל השופר של אליה הנביא. עליכם להבין, עם יקר, שאינכם נמצאים כרגע על הגרדום. כוח המשחית קיבל רשות להרוג ולאבד. עליכם להבין שרק על ידי תשובה אינכם נגלים. הקדוש ברוך הוא פונה אליכם, יוני רואה את מרחל מול העיניים. הקדוש ברוך הוא פונה אליכם במידת רחמים. ובתחנונים כה רבים, אך אתם עם ישראל אינכם מבינים את הרמזים הניתנים לכם וסובבים אתכם. עם כשעורף אתם. אינכם מחליטים לקבל את הדעה שרובקת בראשכם, ולא את מה שמוחלט מן השמיים. עליכם להבין, ימים נוראים, ימים קשים, אני רואה את החלבן הוא זה שמדבר איתי. מימין ומשמאלי ניצבת עם הרחל, אנוכי גם הזהרתי אתכם מספר פעמים, נתתי רמזים, נתתי לכם כל מיני סימנים על פי התורה הקדושה. אני רואה את הרב עובדיה עכשיו. הרב עובדיה יושב כרגע, אני רואה אותו כותבת איגרת הצניעות לבת ישראל. עליכם להבין שכל חולצה שצמודה לגופה אינה חולצה כבת ישראל, כצניעות בת מלך. עליכם להבין, בנות ישראל היקרות, שהמלחמה הקיימת סביבכם כרגע, וואי, בא לי לבכות שומעים את הדברים האלה, היא בגלל חוסר צניעותיכם. אתם מחטיאות את הרבים, אתם מהנחות ללא בושת פנים לפני גברים צדיקים ששומרים את העיניים. אתם מכשילים אותם. אתם גורמים להם למיטה משונה ולהוצאת זרע לבטלה. אינכם שמים לב לכל מה שנשרף סביבכם. בגללכם בנות ישראל, צדיקים גדולים, צעירים נפטרים, פוסס נפשם השמיים, על מנת להמתיקו דין מעם ישראל. מבקשים לצאת בקרזה גדולה נגד הפעות בעם ישראל. אתם לא מבינות איזה רעת גדול יש בשמיים. ישנה מלחמה מאוד מאוד קשה בשמיים. השמיים זועקים ובוכים למענכם. אינכם מבינים מה רובץ סביבכם. אתם מבארים כל חלקה טובה שבה נטע הקדוש ברוך הוא בעם ישראל. אתם גורמים למלאכי חבלה להסתובב סביבכם. הכוח המשחית יש לו כוח מאוד קשה עכשיו. הוא נשלח אליכם מן השמיים. דעו לכם עם ישראל, אם לא תעשו תשובה ברחמים, תגענו במידה דין. מידה דין היא לא תהיה מידה קלה. הקדוש ברוך הוא כל כך רוצה לגאול אתכם בחסד ורחמים גדולים. אנחנו אינכם מבינים, עם כשעורף אתם. אנחנו זועקות למענכם, זוקלין זרי בבת זרי פה גם איתי. זועקות למענכם, מתפללות למענכם, מבקשות שתהיו צנועות לבעלכם. תהיו עם רת שמיים אמיתית וטהורה. שימי בגד צנוע לגופך. אל תפללי את כבודך. השמיים מספרים כבוד אל. ומעשה ידיו מגיד הרקיע. בנות ישראל, אתן להלכות בחוסר בושה. אתם גורמות צער רב לשכינה הקדושה. יום הדין הגדול והנורא מתקרב ובא. עליכם להבין, עם ישראל. עם ישראל, אנחנו נשלחים מהשמיים. לעזור לכם. כל מלאכי פמליה של מעלה רוצים להיות סביבכם, לתמוך בכם. אבל בזמן שיש צער לשכינה הקדושה, צער לשבת הקדושה, איך אפשר לעזור לכם? למה אתם לא שומעים לכל הרמזים שנותנים לכם? למה אתם ממשיכים לחלל שבת עוד ועוד? עם ישראל, ישנה זעקה גדולה בשמיים. זעקה של השכינה שיושבת ומבכה. ומבכה על הגלות שלכם. ומבכה על סבליכם.
אבל איכן אתם עם ישראל? אתם עדיין רדומים. אינכם מאמינים לתהליכים הבאים. אתם עדיין בחיי השקר ובחיי השגרה. אינכם באמת עושים תשובה. אינכם באמת מחכים לגאולה. אם הייתם בציפייה כל כך גדולה לגאולה, משיח כבר היה נגלה. אנו סובלות בגללכם. בנות ישראל, אנחנו פונות אליכם כי אתם בנותינו, מתחננות לפניכם. תקשיבו למסרנו. עוד מעט לא יהיה מי שיעורר אתכם. ניתנה לכם זכות מהשמיים. תבקשו רחמים על אחיכם עם ישראל. אתם בשואה ואינכם שמים לב לכך. למה? אתם עדיין חיים בשקר. כוח הסיטרה מסית אתכם. מסית אתכם נגד התורה. מסית אתכם נגד השמיים, נגד הקדוש ברוך הוא. מסית אתכם נגד האמת. אתם נמצאים בחושך מוחלט. עם ישראל, עם ישראל, אנו זועקות אליכם, מתחננות אליכם. שמעו ותחי נפשכם. לא תשמעו, תהיה כפרה על נפשותיכם. אין זמן למחילה. אין לנו זמן לבוא ולגונן על כל אחד ואחת. אנחנו באות עכשיו בצורה קשה יותר, בצורה של דין. אנחנו רוצות לעשות איתכם חסד. שובו אל אבא שבשמיים. הוא חפץ לכם עם ישראל. אתם העם היקר שנבחר במעמד הר סיני. מה אתם עושים? מחללים שם שמיים. משחיתים את הזרע שלכם לאדמה. אינכם שומרים על ברית הקודש. אנו כואבות ומבכות עם השכינה הקדושה. ביתי היקרה, שימי לב על ליבך. האם אינך באמת ראויה לגאולה? האם אינך באמת רוצה לקבל את הבשורה לחיות בזמן הגאולה? אם כן, עשי תשובה. יש לך עדיין את הזכות, ביתי היקרה, להתעורר לתשובה ברחמים גדולים. עזבי את מידת החטא, עוררי רחמים רבים על עם ישראל. אחייך סובלים, תינוקות בית רבן, שלא טעמו טעם של חטא. סובלים, מתענים, צדיקים גדולים, מוכנים למסור את נפשם, על מנת שתזכו להמתקת דינים. ביתי היקרה, האם אינך מרגישה את צער השכינה? האם אינך באמת מבינה מה מרגישה שבת המלכה? היא הרי המלכה, היא המלכה של אבא שבשמיים. אבל ראי מה את מעוללת. ראי מי את מסתובבת. ראי את גופך למי את מוסרת. לכוח הסיטרה. שם כוחך נמצא. לא יהיו לך רחמים בזמן הגאולה. את מוסרת את גופך הטהור. את מוסרת את נפשך לכיוון הפשע. אינך חסה על עמך. אינך באמת מרגישה את סבלם של עם ישראל. אינך באמת מרגישה מהו סבלי ומהו סבלה של הצדקת שנמצאת עימי. אם היית מרגישה זאת, הייתה לך רשות מהשמיים לעשות כבר עכשיו תשובה. ואולי היית זוכה לגאולה, ביתי היקרה, כשאת מהלכת בבגד שאינו צנוע. את צורפת את גופך. את מבארת את כל מה שנמצא סביבך. אתם כל הזמן באים בהאשמות, מאשימים את כולם. אבל האמת היחידה תמונה בגלל האבון שלכם, בנות ישראל. בגלל האבון שלכם שאתם מהלכות בחוסר צניעות. אתם מחללות שם שמיים בפרסיה. אתם גורמות צער גדול לאבא שבשמיים ולשכינה הקדושה. השכינה מסרבת להיות סביבכם. רק לקראת הגאולה, מי שיבחר להיות עם השם אחד, הוא יזכה לראות את השכינה הקדושה בעיניים פקוחות. אבל את ביתי, יש לך את הזמן עכשיו. עכשיו את מסירה מעלייך את עולת הסיטרה. את מתארת את גופך, לובשת בגדים צנועים, מלבושים צנועים על גופך. אינך מסתובבת בפאה. מה קורה לכם, בנות ישראל? לאיזו רמה של ניאוף הגעתם, בנות מלך?
אנו באמת בוכות למענכם, בוכות בגללכם. למה לא תשמחנו אותנו? למה לא תיתנו לנו את הכוח להשפיע על עם ישראל? אבל איך בנותיי? איך נעשה זאת? אנחנו נורא מיואשות. ביתי היקרה, הנה חייבת לשמוע לי. ואני זקלים, בטרי. מסרתי מסר ועוד מסר. אני עושה בשמיים את הכל למענכם. בנות ישראל, כשם שאנו עושות למענכם, אנא מכם תעשו למעננו. תבערו את הבגד שהוא לא צנוע. תתלכי בלבוש צנוע ביתי היקרה. אם כיסוי ראש נאה לראשך, אסירי את פעתך. אנוכי מתחננת לפנייך, בת ישראל יקרה, ואהובה שלי, אנוכי מבקשת ממך. אנא ממך, עשיתות למעני, כשם שאני עושה למענך. שמרי את שלושת המצוות שניתנה לך, ניתנו לך מן השמיים. מצוות חנה, חלה, נידה, והדלקת הנר. תהי תאורה בגופך לבעלך. אל תסתובבי בחברת חברתך, המנסה להכשילך. ולעורר בך את כוח הסיטרה שהתלבש על גופך. אנוכי באמת מבקשת ממך, בת ישראל אהובה. הרי אתה יהלום של אבא שבשמיים. בנות ישראל תדענה לכם, אתם נמצאות בעולם השקר. אני נמצאת בעולם של אמת, שכל כולו אמת ותואר. יש דין ויש דיין. את כל עבירה שאתם תעשו פה למטה, אתם תיתנו דין מאוד חזק למעלה. כל עבירה שאתם תבראו פה למטה, תבראו לכם כיתות של מלאכי חבלה, שאחרי מספר שנים אתם תפגשו אותם למעלה, ולא יהיה לכם נעים לראותם, אתם תהיו בפחד נורא גדול. אני נשלחתי למענכם, נשלחתי למודד אתכם, אבל עד מתי, בנותיי, עד מתי? אני כל הזמן באה ומוסרת מסריי, ומבקשת שתבינו שעזלו כוחותיי, נורא כואב לי, לראות את בנות ישראל מאחות בחוסר צניעות לפני הקדוש ברוך הוא, לראות את הצער שנגרם לצדיקים בשמיים. בת ישראל, את מבינה מה את עושה? את מבינה מה את גורמת למעלה? לצער יותר גדול, שהצער למעלה פוגע בכם פה למטה. הגאולה יכלה להיות ברחמים מאוד גדולים, אבל הכוח שלכם, בנות ישראל, הכוח שלכם בזכות נשים צדקניות ניגלנו. בזכותנו, בנות ישראל, בזכותנו. הכוח פה למטה לפעול, להצלת נשמות בעם ישראל. אני פונה שוב ושוב. אני לא ארפה. אני אלחם על כל בת בישראל, עד שתזכה לתשובה שלמה. אני נורא אוהבת אתכם. אנוכי מצוות לידי מרחל. שתינו מתפללות וזועקות למענכם, ומבקשות, אנא מכם, בנות ישראל יקרות, השמיעו את קולכם לפני הקדוש ברוך הוא, בזעקה, בתשובה, תפילה וחרטה אמיתית. תתוודי ביתי היקרה, תתוודי לפני השם יתברך, יש לך זמן. כל עוד את בעולם הזה יש לך זמן לעורר רחמים גדולים, גם עלייך וגם על עם ישראל. אנא ממך עשי זאת עכשיו. קבלי על עצמך קבלה של צניעות, נפשי, חולצות צנועות, חצריות צנועות ולא צמודות. אסירי את הלק הלא צנוע, את האיפור שרועש, הנעליים הלא צנועות, הפאה שגורמת להרבה בעיות פה, בעם ישראל. עם ישראל, תדענה לכם, תדעו לכם, אתם לפני מלחמה מאוד קשה. מלחמה מאוד מאוד קשה שלא הייתה כמותה. אתם צריכים כבר להרבות בתפילה ותחנונים על כל חיילי צבא הגנה לישראל שילכו לשלום ויחזרו לשלום, בריאים ושלמים לבתיהם. אנא מכם, בואו נסיר את העורלה מליבנו. בואו תחיו בשלום, באחדות, באהבת חינם ביניכם. עם ישראל, תקשיבו לנו. תעשו התאחדות ביניכם, אל תחיו בפילוג, עזרו עכשיו איש לרעהו, תרחמו אחד על השני, תעסקו בגמילות חסד, תדאגו שלא יהיו בתים מילדים שאין להם מה לאכול, פיתחו את היד למען עם ישראל. עם ישראל הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם
בזמן חסד, לכן לפעמים הוא מביא לכם ציר ועוד ציר, כי רק על ידי צירים קשים אתם מתאחדים ואתם נזכרים שאתם עם אחד ולב אחד. בלי הדבר הזה של הצירים הקשים אתם לא תוכלו לשרוד עם ישראל. מקרוב מאוד ציר ועוד ציר, השעון מסתובב, השעון הביולוגי, כבר אין זמן, בתי אין זמן, נגמר הזמן. צדיקים בשמיים ממש נלחמים למענכם, נלחמים למענכם. אבל הזעקה הגדולה היא בעיקר על חילול שם שמיים בפרסיה, על חילול שבת, על חוסר שמירת העיניים, על בנות ישראל, בנות ישראל שמשחיתות את גופם בכוח הסתרה, ואתם הגברים בעם ישראל, שאינכם שומרים את העיניים שלכם, אתם ממשיכים להשחית את זריכם, אתם ממשיכים לחלל את ברית הקודש, ובכך אתם מביאים את הציר ועוד ציר על עם ישראל. זה הזמן לתשובה. אתם נמצאים אחי, בני ישראל. אנחנו נמצאים בחודש הרחמים, חודש הסליחות. אני לדודי ודודי לי, ומה לשם את לבבך? ומה לשם את הלב שלך ממה? מהעורלה הזאת ששורה עליך. הכוח הזה ששולט בך, כוחי ועוצם ידי. אני אתנהג פה כפי שאני רוצה. לא כפי שהבורא מחליט. עם ישראל, תדעו לכם, אנחנו נמשיך להיות סביבכם. אנחנו נמשיך להילחם למענכם. אנא מכם עשו תשובה גדולה. עכשיו עם ישראל, ברצוני לומר את דבריי, להגיד תודה לאימהות הקדושות. אני באמת שומעת את המסרים. אני ממש בצער גדול. אני בצער גדול שאני שומעת עד כמה הן נמצאות פה איתי. אני רואה את הרב עובדיה נלחם על האיגרת של הצניעות בנות ישראל. עוד רבנים גדולים שנלחמים עליכם. למה לא נעשה תשובה שלמה? למה אנחנו צריכים לראות את הדברים הקשים מהשמיים? אבל גם כשמראים לנו את הדברים הקשים מהשמיים, יש לנו אפשרות, עם ישראל, לעשות תשובה גדולה. לתקן את הכל. עם ישראל, זהו הזמן לבטל את כוח הסיטרה לפני שהשליטה תהיה יותר קשה. עם ישראל, יש הרבה דברים שאנחנו משתדלים לא להגיד לכם. אבל מחובתנו פה בעולם הזה, אם הקדוש ברוך הוא שלח לנו דברים לבוא אליכם ולהגיד לכם אמת, כי אנחנו לפני ראש השנה. יום הדין הבא זה לא יום דין רגיל עם ישראל. יום הדין הבא זה יום דין מאוד קשה. אף אחד מכם לא יודע מי יחיה ומי ימות. עם ישראל, אני ראיתי דברים קשים בשמיים, אני מתחננת אליכם. אני ניצבת איתם, הם פה איתי כרגע, עדיין לא הלכו. אבל אני כבר כאובה. אני כאובה על כל המצב שהגענו בעם ישראל. עם ישראל, שכחנו מי הוא הקדוש ברוך הוא. שכחנו מי זה ששולט עלינו בכל העולמות כולם. מי זה שמושיע אותנו ביד חזקה ובזרוע נטויה. מי נלחם באמת למעננו. לא הבתי חולים, לא הבנקים, לא אף אחד סביבכם, עם ישראל. הקדוש ברוך הוא קירל זנו פרנס לכל. הקדוש ברוך הוא נותן לנו בגד ללבוש, מיטה לישון, אוכל לאכול. ואם אתם קוראים את הפרשה של נשמת כל חי, מה כתוב בנשמת כל חי? אתה זוקף כפופים, מסיח חילמים, מפענח נעלמים, ולך לבדך אנחנו מודים. עם ישראל, בבקשה מכן, בבקשה, בואו נעשה תשובה שלמה. בואו נעשה תשובה שלמה. אני בשבת לא יכולתי לעצום עין. לא יכולתי לעצום עין מען עם ישראל עין על המראות הקשים שהראו לי. אתם צריכים להבין. לבוא להעביר לכם את המסר, גם הצדיקות האלו. אתם רק מקבלות מהם את המסר, אבל את האמת בשמיים אני רואה. כמה הן בוכות, כמה הן מתחננות על בנות ישראל, על עם ישראל. אנחנו קשי עורף שקיבלנו את התורה, לא שאלנו שאלות. אמרנו, אבא שבשמיים נעשה ונשמע. מה קרה עכשיו? מה קרה עכשיו? אתם כל הזמן שואלים שאלות. אמרתם שיקרו דברים ולא יקרו, לא קרה שום דבר. תפסיקו כל הזמן לחתור אחרי הנושא הזה. תבינו שרבנים גדולים עושים לכם המתקה דינים. נלחמים למענכם. בת ישראל, אני פונה אלייך.
מה ששמעת ממותנו הקדושות ומהצדקת שמעת עכשיו. אני פונה אלייך. בנות, אני הולכת לשיעורי תורה. אני הולכת לשיעורי תורה, ובא לי לפקוד ולזוק לקדוש ברוך הוא. בנות ישראל, עד לאיזה מצב הגעתם? עד לאיזה מצב הגעתם שככה אתם חושפות את הגוף שלכם? עד לאיזה מצב הגעתם, בנות? עד מתי? אם אני רואה אתכם, מה אני אגיד על אמותינו הקדושות שיושבות ובוכות? מה אני אגיד שהן יושבות ומבכות עליכם בשמיים, בנות ישראל? הן זועקות כדי שהקדוש ברוך הוא ימציק לכם דינים. אבל אתם בנות ישראל, אתם בנות ישראל, תעשו תשובה, תעשו תשובה. אם לא תעשו תשובה, אתם תעשו תשובה מפחד. ואתם לא מוכנים לקבל את מה שמעבירים לכם. בנות יקרות, תתעוררו, תשמרו על גופכם. בנות יש דין ויש דיין, אני ראיתי את הכל למעלה. אני אגיד גם עכשיו ועוד פעם ועוד פעם. אתם תשמעו את האמת. בנות, אני הייתי בבית דין של מעלה. אני ראיתי איך מושכים נשים שמהלכות עם פאות לא צנועות. ועם בגד לא צנוע מושכים אותם בשערות ערומות. מכניסים אותם לתוך סיר גדול מבעבע. מצד שני, ישנם נשים שקושרים אותם עם הידיים ועם הרגליים בשרשראות. בנות, והנחה שיושב סביבכם, למה להגיע בנות למצב הזה? אני ראיתי את זה למעלה, אני ראיתי את זה למעלה, בנות, אני ראיתי את זה למעלה, זה חורה בי כל פעם שאני חוזרת על זה, זה חורה בי, זה עושה לי רע, למה נביא את עצמנו למצב הזה? בנות ישראל, אתן קדושות וטהורות, למה נחלל שם שמיים? למה נגרום צער לקדוש ברוך הוא לשכינה הקדושה? השכינה הקדושה יושבת ומבכה עליכם בנות ישראל. יושבת ומבכה על עם ישראל. עם ישראל עד מתי? עד מתי אנחנו בחודש הרחמים, חודש הסליחות? אתם עומדים עושים וידוי, חטאנו, אבינו, פשענו. אבל נגמר ראש השנה, מה אתם עושים? נגמר כיפור? חוזרים לעבירות. כאילו שכחתם יום הדין, שכחתם יום התוכחה. עם ישראל יש דין ויש דיין למעלה. בת ישראל, תתחילי גם את בת חרדית. תסירי את הפה מעל הראש שלך, תסירי את הלק, תסירי את הנעליים הגבוהות. אני פונה לבנות האלה שיודעות שזאת אמת. ואוי לאותה בת שתגיד שהרבי מלובביץ' אמר. בנות, אתמול בשיעור היו שתי בנות חבדניקיות. אמרו, הרבי אמר, הוכחתי להם את האמת, הורידו את הפאות. הורידו את הפאות בשידור חי, כי הן יודעות מהי האמת. אתם שומעות את האמת. אתם שומעות את האמת, בנות, הלב שלי כבר מבכה. הלב שלי, בנות, אני כבר בלי אנרגיות, כי קשה לי לראות את סבלם של עם ישראל. קשה לי לדעת שעם ישראל, עם ישראל מוליך את עצמו שולה לאן? לשואה הקשה שאנחנו נמצאים בה. כולכם רדומים, עם ישראל, אתם לא יודעים באמת לאן מובילים אתכם, לאן מובילים אתכם, לרכבות של השואה, עם ישראל תתעוררו, עם ישראל, רבי אשלג יצא בשבת שאג, שאגת אריה אליכם, שהייתה השואה, אף אחד לא שמע, אבל אתם מה מחכים, תפרוץ עוד מלחמה, המלחמה הבאה, עם ישראל, תקשיבו לי טוב, המלחמה הבאה, אני לא מפחדת מאף אחד, לא עושה חשבון לאף אחד, יש לי אחד בשמיים, שממנו אני צריכה לפחד עם ישראל, לא מבשר ודם ולא מאף אחד, אתם ניצבים כולכם, לפני מי אתם ניצבים, זו הפרשה עכשיו. אני לא יודעת למה יצא לי, אבל זו הפרשה שמגיעה. אתם ניצבים לפני הקדוש ברוך הוא. איך תעמדו אחרי 120 שנה בבושת פנים? התהלכתם בבגד לא צנוע. חשפתם את גופכם בים. בנות, את הכל יראו לכם. את הכל יראו לכם. תיקחו בחשבון, אתם תשבו למעלה בשמיים, כמו שישבתם בסרט קונוע, ראיתם את הסרטים, נהניתם מכל מה שסובב סביבכם. איזה הנאות, איזה גשמיות, איזה מכוניות. וואו, חגגנו על העולם הזה. אז תגידו חיים פעם אחת. עם ישראל, תדעו לכם, כשבן אדם נפטר, הוא רק מתחיל את החיים שלו. הוא רק מתחיל את החיים שלו, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו אבא מיום התוכחה שבו אנחנו צריכים לעמוד, בבושת פנים, בבושה וחרפה, על שחטאנו, אבינו, פשענו מלפניך אבא. אבל תדע לך בורא עולם, עם ישראל הם עם קדושים, עם ישראל הם עם שאוהב גמילות חסד, עם ישראל הוא עם של רחמים, תינוקות שנזבו אבא, אני מבטיחה לך אני אעשו תשובה שלמה, אתם תעשו תשובה שלמה כי למה? הקדוש ברוך הוא לא מפחיד אותנו, הקדוש ברוך הוא סך הכל רוצה לעורר אותנו. עם ישראל, כל מה שקורה בחוץ לארץ, אתם לא מתעוררים, אתם לא מבינים שהקדוש ברוך הוא מתחיל איתנו במידת רחמים, קודם כל נותן לכם לראות מה קורה שם, אל תחכו שגם פה יגיע, זה עלול להגיע גם לפה.
עם ישראל, אני מעביר לכם את המסר הזה מהשמיים. אני כבר לא צוחקת. אני כבר לא מרחמת על אף אחד. רחמים עם הקדוש ברוך הוא כבר. וואו, כמה הוא יכול לרחם עלינו. אם השכינה יושבת ובוכה, ואני רואה את הצער שלה. אם אני רואה את אמותינו הקדושות, צער רבקה חל ולאה, את הצדקת הזאת שמתלווה אליי, נותנת לי את הזכות שבכלל מגיע לי, בכלל מי אני בכלל, שהיא תשב לידי ותעבר את המסר לכם, שהיא דואגת לכם, עם ישראל, היא דואגת לכם. מבקשת מכם, תשמרו שבת. בנות, אם היינו עם ישראל, אם היינו שומרים שתי שבתות מיד נגלים. אבל לא, אנחנו צריכים את הים. צריכים את החופש, צריכים את הפתחים במכנסיים, את השם ישמור, אני כבר לא יודעת מה לקרוא לבגד הזה. כבר לא יודעת מה לקרוא לזה. השם ירחם, אמאות יקרות, תקשיבו לי טוב. הפנייה שלי אליכם, תדעי לך אמא יקרה, כשם שאת מתפללת, כשם שאת מסבשת ככה, בנות שלך יהיו. אבל אם את בת ישראל, את בת ישראל, שלא באמת את מחשיבה את עצמך בת ישראל, כי אם היית בת ישראל, היית הולכת בבושת פנים לפני השינה קדושה, היית מלבישה על גופך בתור אישה נשואה, בגדים צנועים ולא מהלכת ברחובות כמו אני לא יודעת מה. היית עושה כבוד לשמיים, לא כבוד לגברים האלה, שאת מסתובבת סביבם ומחשיבה אותם בכל מיני עבירות. מספיק שיסתכלו עלייך. אז את אימא, אם את אימא באמת, כשם שאת התלבשי, בנותייך התלבשו, כשם שאת תהלכי, בנותייך ילכו, אם תלכי בצניעות, הבנות שלך ילכו בצניעות, וגם אם כרגע עדיין לא עשו תשובה ואת עשית תשובה, יגיע הרגע בזכותך בת יקרה, בזכותך אמא. אמא יקרה, הדמעות שלך, שלושה שערים נפתחים, והשער העיקרי זה השער של הדמעות של הבנות ישראל, שהשער של הדמעה, אמא יקרה, אמא יקרה, השער של הדמעה נפתח אלייך בשמיים. הקדוש ברוך הוא פותח לך את השער. לא ראית היום את הנס, יבוא הרגע. אני מבטיחה לך, אמא יקרה. אני מבטיחה לך, אני מדברת אליכם מלב אל לב, כי אני יודעת בדיוק מה עם ישראל עובר. אני יודעת לקראת מה אנחנו עושים. עם ישראל, אם לא נתעורר, אוי ואבוי לנו, אוי ואבוי לנו. אתם לא תראו מסוק אחד, שתיים. אתם לא תראו טיל אחד, שתיים. כל השמיים במסוקים, טילים מקצה לקצה, מלחמת עולם, ה-70 אומות, מגיעים עוד מעט. ארמיל שר השאר רוצה כבר להתחיל פה לשלוט בחודש לבד. אז מה? אז אנחנו צריכים להגיד להשם יתברך, תודה לך השם יתברך, שבנו בחרת מכל עם ולשון. בנו בחרת, אנחנו עם הקודש שלך אבא. אנחנו עם שבוחרים בך גם עכשיו, ממליכים אותך, מבקשים את הגדולה שלך. מבקשים בעזרת השם יתברך בורא עולם, שאתה תמליך עלינו מהשמיים והארץ, אתה תבנה פה את בית המקדש, אתה תשלח לנו את משיח צדקנו, עם ישראל משיח צדקנו כבר נמצא סביבנו, משיח צדקנו כבר נמצא פה, אני מדברת והרבנית קוק צועקת איתי יחד, משיח פה איתנו ביחד עם ישראל, משיח פה ורוצה לגאול את עם ישראל, אז עד מתי? תתעוררו עם ישראל, זה הזמן שובו אליי ושובה אליכם. לכל אלה שנידחים מכל העולם כולו, זה הזמן לעלות לארץ, לא תעלו לארץ, בעזרת השם שהשם יתברך יזכה אתכם לעלות בענני שמיה, בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו עם ישראל, אם נעשה תשובה, אם נעורר רחמים גדולים, אנחנו לפני החגים. עם ישראל, אני פונה אליכם בפנייה אישית. אני פונה לכל יהודי ויהודי ששומע אותי. אני פונה אליכם לפנות אליי, ל-053-321-5634. לתרום כסף לסלי מזון. כשם שאתם חיים בחג, נהנים, יושבים בשולחן, אני רוצה שיהיו עוד אנשים. עוד אנשים שקשה להם, ויש הרבה כאלה. ואני רוצה לפנות לכל אותם עשירים שפניתי אליהם. בלי בושת פנים. תדעו לכם, לאותם עשירים, הקדוש ברוך הוא נתן לכם, זה המבחן שלכם. שום דבר לא מגיע אלינו. שום דבר. אנחנו נמצאים בארגון הקדוש הזה, ארגון שנלחם על מבצע קדושים. כל אחד ואחת מקבל קבלה של צניעות, שמירת עיניים, שמירת שבת, שמירת טהרה, ליבוש צנוע, זריקת הפאה. עם ישראל, אנחנו נרבה בחסדים גדולים לפני יום בו הדין הגדול והנורא. המשפט שהוא הולך להיות לא יום משפט רגיל, כמו שאנחנו רגילים שהקדוש ברוך הוא שופט את כל העולם, לא, לא, לא. זה משפט קשה מאוד. משפט של כל העולם היא מלחמה קשה, שהמשיח נמצא לפני בו היום הגדול והנורא, המשיח, אליהו הנביא יבוא אלינו ויתקע בשופר שלו. והשופר שלו יריד את כל העולם כולו. עם ישראל, ישנה למעלה איילה.
אותה הילה, היא לא יכולה להמליט. רק הנחש שהוא מקיש אותה, היא זוכה להמליט את הגורה, אבל היא צועקת זעקה. היא זועקת את זעקה כל כך. וואו, זעקה כל כך גדולה. זה עם ישראל. כרגע אנחנו משולים לבת יענה עם הראש באדמה. הראש שלנו למטה, למה? עושים מה רבי נוח, מה שטוב לנו. גם אני פונה אליכם לכל החרדים, לכל האברכים. תזרקו את האייפונים, תזרקו את כל המסכים. תחזרו לדרך המלך. תחזרו לאני לדודי ודודי לי. אל תעזבו את התורה, זה המבחן שלנו. אנחנו לא עוזבים את התורה כשם שיענו אותנו, אנחנו עוד יותר ועוד יותר נתגבר ונתחזק בעבודת השם. כי אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אל מלך נאמן, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אין עוד מלבדו. אני מאחלת לכם בשם הארגון הקדוש הזה של מבצע קדושים, שכל אחת ואחת יקבל עליו את הקבלה, או שהיא תקבל את הקבלה, ותפנה אליי לטלפון 053-321-5634. אנחנו מברך אתכם, ומי שיכול לתרום, תפתחו את הלב. עם ישראל, אנחנו רוצים השנה הזאת לעסוק בגמילות חסד. זה מה שהשם רוצה איתנו. השם הוא כל כולו חסד ורחמים. אז אנחנו מראים לו אבא שבשמיים, עם ישראל, עם אחד בלב אחד. פותחים את הלב, פותחים את הכיס, את היד נותנים, מושיטים קדימה, ועוזרים לעם ישראל. בשם השם נעשה ונצליח, והשם ברחמיו על המוגן להרוויח. תודה רבה לכל מי שנמצאת פה איתי, ועזרה לי להעביר את המסר הקדוש הזה, השנה הקדושה, ובעזרת השם יתברך, נעשה ונצליח. ואני מקבלת פה עוד מסר, ועוד מסר, ועוד עזרה. מבקשים ממני ברגע זה להודיע, לכל אלה שמתכננים לנסוע לאומן, ונשמרתם לנפשותיכם. תתחילו לכתוב הודעות, תפסיקו לבלבל את המוח, מה אתם מקשקשים, תמשיכו. אתם לא מבינים שאנחנו בסכנה גדולה. אנחנו לפני סכנה גדולה. אסון גדול מאוד עומד בפתח. ונכוון את הכל בעזרת השם לגויים לערב רב. אנחנו לא צריכים פה שפיכות דמים ולא מלחמת אחים. אל תצאו לרחובות, אל תלחמו. לא צריך את כל ההפגנות האלה. הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו להישמר בבתינו. שנשמור כל אחד ואחד את עצמנו בתוך הבית, המבצר האישי שלנו. ונתחזק כולנו בתשובה, בעזרת השם, בשורות טובות. תודה רבה.